בוקר טוב, יום שלישי, מסכת נדרים, דף ל"ה. הגמרא מציבה שאלה מרתקת. באה מיני רבה מרב נחמן. יש מעילה בקונמות או לא? השאלה הזאת צריכה ביאור. מה פירוש המושג יש מעילה בקונמות? לכאורה, בתחילת המסכת, הר"ן ביאר לנו ש... יש נדרי הקדש ויש נדרי איסור. אם כן, כאן לראשונה אומרת הגמרא, אולי גם כאשר אדם נדר נדר רגיל בלשון של קונם, הוא בעצם בא ואמר, מכיוון שהוא אמר שהדבר הזה יהיה כמו קורבן, הוא בעצם עשה אותו כמו קורבן עם המשמעויות של קורבן. מה המשמעויות של לעשות דבר לקורבן? שיש על זה דיני מעילה, אולי יהיה על זה גם דין של קרן וחומש. יש כבר בשאלה הזאת מחלוקת גדולה בין הפרשנים. האם כאשר אנחנו אומרים שאדם אסר על עצמו בקונם, הר"ן אומר, הנפקמינה תהיה לגבי קורבן אשם. האם אדם שנהנה מקונם צריך להביא קורבן אשם או לא צריך להביא קורבן אשם? אבל משמע שהיה ברור לו שכל הדיון הוא רק לגבי קורבן אשם ולא לגבי קרן וחומש. וההסבר הפשוט, כך ביארו הפוסקים, מדוע באמת רק לגבי אשם ולא לגבי קרן וחומש? כי בקרן וחומש, התשלום של קרן וחומש הוא על גזלת ההקדש. כי הרי החפץ ברגע שמעלת, החפץ יצא לחולין. ומכיוון שכאן החפץ לא יוצא לחולין, אז ממילא שם שייך להגיד שהוא ישלם על גזלתו. אבל כאן הסיפור הוא רק על, ממילא, רק על קורבן האשם. כך יש אפשרות לומר. מהתוספות משמע שבאמת יצטרך לשלם קרן וחומש להקדש. שהרי הוא אומר שכשאדם אומר על, כבר בתחילת העמוד הקודם, על כיכר הפגר שתהיה הקדש, אין הכוונה להקדש אלא לקונמות. כלומר, יש משמעות לומר שכן, שבאמת, וזה באמת לאו דווקא, לפי זה נצטרך לומר שהחיוב הוא לא על זה שאדם גזל את ההקדש, אלא על עצם מעשה האיסור מחויב גם קרן וחומש. חזון איש נוקט באיזושהי עמדת אמצע שיצטרך להפריש דמים קרן וחומש וינהג בהם כאילו זה הקדש. אוקיי. עצם הדיון של מילה בקונמות מעורר שאלות רבות. מה זאת אומרת מילה בקונמות? באמת זה הופך להיות ממש הקדש? למשל, המוהל בזדון שואל המשנה למלך, האם הוא ילקה פעמיים גם על זה שהוא עבר על לא יחל דברו וגם על לב של מעילה? לכאורה זה כמעט מוכח מגמרא מפורשת שבמסכת שבועות שאומרת שלוקים רק על לב של שבועה ולא על לב של נדר ולא על לב של מעילה. שאלה אחרת שהתלבט בה המשנה למלך, אנחנו יודעים שאדם יכול להקדיש דבר שלו, הוא לא יכול להקדיש דבר של חברו. האם כשאנחנו אומרים יש מעילה בקונמות, אז מה פירושו? נניח שאני אומר שהאוכל של פלוני יהיה אסור עליי כקונם, האם זה יכול להיות, האם במקרה כזה יהיה מעילה באיסור הזה? שהרי אדם יכול להקדיש דבר שלו, אבל הוא לא יכול להקדיש דבר של חברו. ספק שלישי, מה יעדים, האם, הרי בהקדש אסור ליהנות מזה, ומה יעדים אם אדם יגיד, אני אוסר על עצמי לאכול מהדבר הזה כמו הקדש, האם במקרה כזה גם יהיה דין של מילה בקונמות, כי בקונמות אין כזה דבר. אז יש למשל רמב"ן שאומר במפורש שאפילו אם הוא נודר בלשון אכילה, גם יהיה לזה תורת מילה, וכך לכאורה גם משמע בדברי הירושלמי.
מכל זה רואים שבעצם ההשוואה למעילה היא לא באחד ועל אחד. כשאומרים יש מעילה בקונמות, כנראה רוצים לומר שלדינים מסוימים יהיה אולי מעילה. אבל ודאי לא לכל דבר ועניין. והשאלה הגדולה היא לאיזה דברים כן ולאיזה דברים לא, וזה מצריך כמובן ברור והגדרה. שלום, שלום.